עמוס, נכון? תודה רבה לך יא יקרה, תודה רבה לכם אנשים יקרים, ברוכים הבאים. אחלה אוכל. הימים היפים נשארו מאחור עם תקוות חלומות ושירי אכזבות ורחוב מוכרים של חצר ופרחים ושגרה נעימה של ימים שעוברים. כי לרגע הזה שיגיע ורק לי עכשיו מישהו בנשמה צפוי כמו שמש ובכל זאת מפתיע העולם מאיים לי אבל גם מפתיע. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. העולם מסתובב והשמש מזרחה ואני עם חיוך אסתובב בין כולם. אחפש לעצמי איזו דרך